שבוע טוב לכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן באולפן שלנו בירושלים עם תוכנית סיכום שבועי עם מיטב הקטעים שהיו אצלנו כאן בערוץ בשבוע שחלף. ואנחנו מתחילים עם הקטע הראשון. המחלוקת כלפי החלטותיו של בית המשפט העליון ממשיכות להקות גלים בציבור הישראלי. השבוע הגיע לאולפננו אמה של סגן שיר חג'אג' זכרה לברכה שנרצחה בפיגוע דריסה בירושלים והפנתה אצבע מאשימה כלפי בגץ בכל הנוגע בקבלת החלטותיו בעניין הטרור הערבי. מצטרפת אלינו מרב חג'אג' פורום בוחרים בחיים ואימא של שיר חג'אג' השם יקום דמה שנרצחה בפיגוע בירושלים. מה אומר גדעון סער, חבר הכנסת גדעון סער, פוגעים בהרתעה, החלטת בגץ פשוט פוגעת בהרתעה? נכון, זה פגיעה חמורה בהרתעה. מפני שלנושא הריסת בתים יש אחדות דעים שזה אפקטיבי וזה יעיל. ושזה הורס והריסת בתי מחבלים עוצרת פיגועים. זה דברים שיש למערכת הביטחון הוכחות, היא מביאה את זה לפני כל השופטים, והשופטים חסים על בית של מחבל, מאשר יותר הם חסים על החיים של הילדים שלנו. זה משהו שהוא לא מתקבל על הדעת. אני כתבתי לשופטת ברון, שהייתה גם שופטת ב... כתבת לה באופן אישי? כתבתי לה מכתב אישי. מתי? עכשיו? שבוע שעבר. בהחלטה הזו. ממש, ממש אחרי, כאילו, התפוצצתי, תקשיבי. מדובר בו, היא יודעת מה זה שכול, היא לצערנו, היא גם אמא שכולה. היא הבן שלה נהרג בפיגוע. המחשבה שאפשר להציל פה ילד אחד, משפחה אחת, למנוע ממנה את השכול הזה, תחשבו, תוציאו את הגלימה, רשמתי לה, תסירי את הגלימה, תחשבי כאימא, אני מבקשת ממך שתחשבי כאימא, אנחנו יכולים למנוע פה... היא קיבלה את המכתב, השופטת בורן? היא קיבלה. היא קיבלה את המכתב, אבל... לא, תגובה כמובן שלא, תגובה לא התקבלה. גם לא ציפיתי שתהיה תגובה. מירב, אם אני לא טועה, אתם הייתם כן בהריסת הבית של המחבל שלך, זאת אומרת שזה מקרה... יחידים. ממש נדיר. ממש, אומרת... ואחרי זה יצא פסיקה. שלא. שלא לצאת, שלא ילצאת. אצלכם הרימו צפלינים באוויר, משטרה, סגור כן, מזרח כן. ירושלים. ולקחו אותנו, זה... נכנסנו ג'אבל מוקאבר, כי אנחנו כל הזמן אמרנו, אתם הולכים להרוס את הבית, במקרה שלנו היה איתום של הבית. זהו, אני זוכרת שהיה איתום. היה איתום, גם בגלל שלא יכלו לפוצץ את הבית, להרוס את הבית, בגלל שהוא גר בסמוך לבית של אימא שלו. Mm-hmm. אז מה שהם עשו, מבחינתנו, הם עשו איתום שם, הם עשו, הכניסו שם... אגב, כמה חודשים לאחר... חודש, אבל יורם הלוי. זה באמת, יורם הלוי, זה נדיר. ואנחנו מההתחלה אמרנו, אנחנו דורשים שתהיה הריסה מלאה של הבית, ואנחנו גם לא מאמינים. כאילו, שמה תהרסו חדר, תהרסו חלון, תהרסו... ואז המשטרה, באמת, יורם הלוי, לזכותו יאמר, הוא לקח את זה, הוא לקח אותנו לג'אבל מוקאבר, נכנסנו שמה. מבחינתי זה היה עמדה של כוח, להגיע לשם, אנחנו, משפחה שכולה, אנחנו לא מפחדים, אנחנו מגיעים, למרות מה שהם עשו לנו, למרות כאב ענק שיש לנו, שעד היום זה מלווה אותנו, כשהיא הייתה הבכורה שלי, היא לא הייתה, היא הבכורה שלי, ילדה מאוד מאוד מיוחדת, ממש, אני קוראת לה עטרת ראשי, ממש ככה הייתה, ולמרות כל הכאב, הייתה החלטה שלנו ללכת לשם, להיכנס, לראות, הם הסבירו לנו, וזה המעט שיכלו לעשות. אמרתם שהבית שנשאר שם אטום, זה היה כמו... אנדרטה. אנדרטה. אנחנו זוכרת את המשפט הזה. אנדרטה, אבל תקשיב, בתכלס צריך לפוצץ להם את הבתים. יש בזה אפקט של הפיצוץ של הבית, לא יעזור כלום. עכשיו, תקשיב, דברים לא נעשים. שבוע שעבר, מירב, היה ראית הסיפור עם עמית בן יגאל. ולצורך העניין נהרג מזריקה של בלוק ענק. והמקרה, אם הייתה הרתעה באמת, והיו הורסים את הבית של המחבל שרצח את לוחם דודבן רונן לוברסקי עוד קודם לכן, בדיוק באותה סיטואציה, יכול להיות שעמית היה בין החיים. אני יותר מזה, אני אגיד לך, אני ציפיתי שחיילי צהל ייכנסו לשם, ובבניין שנזרק ממנו האבן, יהרסו את הבית הזה. חד וחלק. דוד, אתה רוצה להזכיר לנו קצת את הטיעונים של בגץ שבעצם נכנסו פה לנעליים ביטחוניות של מערכת הביטחון והחליטו החלטות? אז כן, באמת צריך קודם כל להגיד את האמת. האמת היא שיש מספר שופטים בבית המשפט העליון שמתנגדים התנגדות עקרונית, אידיאולוגית, ערכית להריסת בתי מחבלים. וזה לא אני אומר את זה, הם אומרים את זה בפסקי הדין בעצמם. לכן הם מוצאים ווים שונים כדי לפלוט עליהם את המסקנה שמוכנה מראש שלא להרוס את בית המחבל. יש מספר שופטים כאלה. עכשיו מה מצאו הפעם, איזה פגם מצאו כאן? שהמדינה חיכתה 3 חודשים מכתב האישום עד צו ההריסה. עכשיו, השופטת ברון והשופט פוגלמן, בדעת רוב, מציגים איזה מין תזה, כאילו כל תושבי בית כחיל, הכפר ממנו יצא המחבל, מוקים באיזה אמנזיה קשה, וכשאחרי 3 חודשים מגיע הדחפור של צהל להרוס את הבית, כולם מסתכלים בתימהון,
למה הורסים את הבית הזה? מה יש פה? איזה הפרת עבירות בנייה? מצאו פה מי תהום? למה הורסים? אף אחד לא יודע למה הרסו את הבית. יש נפט שם. כן, נרצח יהודים. מי זוכר את זה בכלל? זו התזה שכתובה בפסק הדין. עכשיו, גם צריך להדגיש, בית המשפט העליון אישר הריסות בתים לאחר 11 חודשים. זאת אומרת, יש פסקי דין בעניין הזה, הדבר הזה לא נחשב שיעור. אבל למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? אז אני אסביר לך מאוד פשוט למה. צריך תהיה החלטה מאוד ברורה, 48 שעות, זהו. אז אני אסביר לך למה. התשובה היא מאוד מאוד ברורה. בית המשפט העליון בפסקי דין קודמים המליץ למדינה שכדי שההריסה תאושר, הם התייעצו עם יועמ"ש יהודה ושומרון ועם היועץ המשפטי לממשלה ויקבלו אישור דרג מדיני. כל הדברים הללו לוקחים זמן. המדינה הלכה למהדרין, עשתה את כל זה בגלל המלצות בית המשפט, ואז באים ואומרים, השתהיתם, ולכן אנחנו לא מאשרים את ההריסה. ופוגלמן אומר בפסק הדין הזה, טוב עשתה המדינה שהלכה ואישרה את כל האישורים שביקשנו. הוא הסתכל בעיניים של יואב סורק על עם הפסיקה הזאת, זאת אומרת, שאף אחד לא יהיה בסיטואציה הזויה הזאת, אבל ריבונו של עולם, השופטים אין להם מחויבות לכלום. סליחה שאני אומר את זה, אין להם מחויבות ביטחונית, אין להם אחריות כלכלית, כל ההחלטות שלהם... הם לא ייתנו אחר כך את הדין לאחרון. אני אגיד לך משהו מאוד ברור בהקשר הזה. העמדה במדינת ישראל של להרוס בית של מחבל זו ענישה קולקטיבית ולא לגיטימית ולא הומנית, זו עמדה לגיטימית בדמוקרטיה. הם מוזמנים לפשוט את הגלימות, לרוץ לכנסת עם המצע הזה, ונראה אם הם יקבלו מספיק מנדטים עם המצע הזה כדי לשנות את החוק. ואז ניסנקורן ניתן להם להיות... כל עוד זה החוק, אנחנו הריבון קבענו שזה מה שאנחנו רוצים להרתעה. וכמו שמרב אמרה בצדק, כל מערכת הביטחון תמימת דעים לחלוטין שזה מרתיע. ויש מידע לשבק על משפחות פרסונליות עם שמות של פלסטינים שעצרו את הילדים שלהם מלבצע פיגוע כי הם פחדו שביתם ייארס. אנחנו, תקשיב, אנחנו מבחינתנו, אנחנו בפורום בוחרים בחיים, אנחנו מקדמים סל הרתעה. עכשיו, בסל הרתעה הזה יש גירוש משפחות, הם מונעים את זה מאיתנו. בגץ, יש הרתעה של בגץ. כל פעם שאנחנו פונים לעשות איזה חוק, משהו לגבי גירוש משפחות של מחבלים, אומרים לנו, לא יעבור בגץ, לא יעבור בגץ, אנחנו כל הזמן בדיונים. גם היה כמה תקדימים שהם יצרו פה לגבי נושאים אחרים, שגם הם דנים כרגע. פטר יודע, דוד יודע על זה יותר טוב לפרט. עכשיו, הריסת בתים, הורידו לנו. עונש מוות למחבלים, לא יעלה על הפרק, זה גם לא יעבור בגץ. החזרת גופות? החזרת גופות עומד גם. לא, כרגע לא מחזרים את הגופות, בגלל שזה עומד מול החמאס. זאת אומרת, כל ההרתעה שיש לנו, שאנחנו יכולים לבצע הרתעה, היא כל מתמססת. הכל, ואני באמת מאשימה, את רוב האשמה זה באמת פה על בגץ. שהוא ממסמס הכל, נשאר רק הריסת בתים. גם את זה הם לוקחים, ואנחנו היינו בדיונים, אני הייתי בדיון הראשון של סורק, כן. של דביר סורק, אני הלכתי לשם, בגלל שאני יודעת החשיבות שיש על המשפחות, השקולות שמגיעות ואנחנו מקפידים להגיע. ותקשיב, את רואה שם מדברים איתך על זכויות. איזה זכויות יש למחבל שרצח מישהו? מי יכול לבוא לדבר איתי על זכויות שהוא לקח לבת שלי? מרב חג'אג', הדברים ברורים, פורום בוחרים בחיים, עורך דין דוד פטר, פורום קהלת, תודה רבה. השבוע התביישנו כולנו לראות כיצד בדואים תוקפים חיילי צה"ל בכבישי הדרום. הצטערנו לשמוע על הגנבות הבלתי פוסקות מבסיסי צה"ל ללא כל מענה, והופתענו לשמוע כיצד קצין בכיר פוסק שאין מתפקידם של חיילינו לרדוף אחרי מי שבא לפגוע בהם. שבוע התארחו בערוץ 20 קצינים במילואים וחברי כנסת שקראו בקולם לשים סוף לטרור הבדואי שלא ניתן לו כל מענה על ידי הרשויות. ראש מועצת עומר, פיני בדש, התארח אצל ריקלין וביקש, בואו נשים לזה סוף. אני רוצה לצרף לדיון שלנו עכשיו את סגן אלוף במילואים קיני טורפז, איש חינוך, חבר קיבוץ כפר עציון, ועם שניכם לדבר על נושא הריבונות. עכשיו לא נדבר על ישראל הגדולה, מה שנקרא, אלא ממש ישראל הקטנה, וזה מה שקורה בנגב. אנחנו ראינו אתמול תמונות שאולי אנחנו יכולים שוב לראות אותן. מאוד מקוממות של ג'יפ צבאי שנוסע, ניסה ככל הנראה לנהל מרדף, זה מה שאנחנו מבינים, אחרי כאלה שגנבו ציוד, ובסופו של דבר זה פשוט נראה כמו מיליציות בדואיות של, שחוסמים אותם. אופיר, בוא תתייחס אתה קודם ואחר כך כן. אנחנו רואים בנגב, לא מהיום דרך אגב, עיבוד שליטה מוחלט בכל מה שקשור למשילות. אגב, יש לנו זחילה לא פשוטה בעניין הזה גם בגליל, אבל בנגב זה כבר קטסטרופה. אנחנו מדברים על פרוטקשן, מדברים על גנבות, וגם על נסיעה של אנשים חמושים. לפני חודש וחצי שלחתי מכתב לשר ארדן על העניין הזה, על, אתה רואה ממש אופנוענים שבועטים בניידת משטרה, ניידת תנועה,
והכוחות הביטחון, משטרת ישראל, צה"ל, עומדים חסרי אונים נוכח הגניבות במחנות. עכשיו, בסוף זה לא עניין שמח"ט כזה או אחר, זאת אומרת, בוא לא נהפוך את המח"ט או את המג"ד כאן לאיזשהו שין גימל. יש כאן אני עניין... אני לא רוצה להפוך, אבל בכל זאת, גם כדי שהצופים שלנו יבינו, בעקבות הסערה אתמול, וגם בעקבות האירוע עצמו, מוציא מפקד בסיס צאלים, הנחיות, לחיילים, והוא אומר ככה, תפקיד הצבא אינו למנוע גנבות ולא לבצע מרדפים, לא יבוצע מרדף אחרי בדואים, מרדף אינו סכנת חיים, בהיבט התהפכות וכולי וכולי. אתה גם מגד במילואים. משפט כזה בעיניי זה כמו לומר, תשחקו רק הגנה ולא התקפה במשחק כדורגל, אין דבר כזה. מי שרק מגן, תמיד יפסיד. ואני חושב שאנחנו רואים פה מול העיניים שלנו אובדן ריבונות אמיתי, קודם כל של צהל על השטחים שמופקד עליהם. הייתי מ-MMP ומגד 20 שנה בשטחי צאלים. ההנחיה שלי לחיילים שלי הייתה חד משמעית. לא גונבים כלום ועושים הכל כדי למנוע גנבות. ולצערי אני חושב שרוח המפקד פה, כמו שאנחנו שומעים מהמכתב הזה וממקומות נוספים, קצת מדרדרת, קצת נחלשת. אנשים התבלבלו. סליחה שאני אומרת, זה פשוט נראה כמו, איך, יש מילה יפה לקסטח. זה מה שזה נראה, כלומר, הוא מפחד שהם יתהפכו תוך כדי נסיעה. אני רואה פה יותר מזה. זה אמורים להיות חיילים שנלחמים במלחמה. נכון, יש כאן, אני חושב שהמסר לחיילים, קודם כל שהמפקדים בשטח, אני מכיר מפקדים במילואים, מגדים כמוני, שהמסר שלהם לחיילים הוא כמו שלי. מה שלא יהיה, לא יגנבו לכם כלום. וזה הכי חשוב. ואם מפקד הוציא מכתב כזה, אז זה טעות, הוא צריך לחזור בו. אבל יש פה משהו הרבה יותר רחב. מדינת ישראל צריכה להחליט אם היא לוקחת אחריות על השטחים שלה או לא. גם בקיבוץ שלי בכפר עציון יש גנבות, ואנחנו אנשים מתוך הקיבוץ, עשרות, מתנדבים כל שבת, לשמור בהתנדבות במקום, רודפים אחרי גנבים. רק אתמול בערב הייתי במרדף כזה אחרי ארבעה גנבים שנכנסו לנו למטע. וזה בדיוק אותו דבר, אם אתה לא מוותר, אם אתה נלחם על הדובדבנים שלך עד הדובדבן האחרון, אז גם לא יבואו רוצחים אחר כך, זה מאוד פשוט. כלומר, זה מתחיל, אתה אומר, אפשר להסתכל על זה כמו בעיה של גניבת ציוד. קרמלה מנשה פרסמה, עבד, נעלם ציוד בשווי של 400,000 שקלים, חיפשו את זה, לא מצאו וייערך ברור. ברור שזה נגנב, האדמה עוד לא פצתה את פיה בנגב, אבל אתה אומר, זה לא רק עניין הציוד, זה הרבה יותר מזה. נכון, כשלחייל שלי נפל עכבר מג'יפ באמצע אימון, אז כל הגדוד הפסיק, ונסענו והלכנו ברגל מאות חיילים, עד שמצאנו אותו, כי זה קודם כל ערך, שמירה על ציוד בצהל. אחר כך זה שמירה על קרקעות, אנחנו מבינים שקרקע זה דבר קריטי, ואם מסתובבים לנו בתוך שטחי האימונים, ואם נכנסים לנו לתוך המטעים, זה אומר שאנחנו לא הריבונים בשטח. עכשיו, אני חושב שזה א' ב' של מדינה. מדינה צריכה לדעת להגן על הקרקעות שלה, להגן על החקלאים שלה, וגם כמובן להגן על החיילים שלה, ואם לא יודעים להגן על עצמם, זה חמור מאוד. וכמו שאתה אומר, יש לנו את התמונות מהדובדבנים של כפר עציון, צריך לומר, אנחנו באותו קיבוץ, כאשר אנשים, שכננו, כן, מרגישים מספיק בנוח כדי לבוא ולקחת דובדבנים, ובאמת, אתה וחברים אחרים לא הלכו והתמודדו מולם, זה עלול להיות גם מסוכן. חד משמעי, זה מתחיל בגנבים, ממשיך למבריחים ומגיע לרוצחים. בסוף עשרות חברי קיבוץ וגם חיילים, צריך לומר, ביחד, בשיתוף פעולה, אתמול בלילה וגם בלילות נוספים, מסתובבים בשדות, מונים גנבות, כשחודרים אלינו לקרקעות אנחנו רודפים אחרי הגנבים, שבוע שעבר גם תפסנו כמה מתוכם, אסור לפחד במצב כזה, ואני אומר שוב, מי שיוותר במקום אחד, ימצא את עצמו בלי כלום. ככה אני מבין. תופעת השיימינג ברשת ממשיכה להקות גלים, ובאופן מפתיע, מי שהרימו את הכפפה לטפל ולמגר את התופעה, אלה בני הנוער. השבוע הגיעו נציגי תנועות הנוער לאולפנינו, ושוחחו עם עודד מנשה על המיזם שלהם בנושא. שלום לכם, חזרת אלינו ערוץ 20, ברגע שיהיה איזה משהו חשוב, מיד כמובן נעבור לכנסת, בתי אנחנו כאן עם רכזת ארצית, רות דוד, נכון? תנועת הנוער הלאומי ביתר, יש פה את נדב עמית, תמיד י"ב מדריך תנועת הנוער הלאומי ביתר, וגם אנחנו עם, חסר לי פה אחד. גיא צוקרמן. גיא צוקרמן, איפה היית לי? איך לא כתבתם לי על גיא צוקרמן? אני מחכה לו כל היום. מה שלומך, גיא? כל טוב? אני בסדר גמור. ספרו לי מה זאת אומרת תנועת השיימינג, אולי את תתחילי, תפתחי את הנושא שנוכל לדעת במה אנחנו מדברים. אז ככה, שהבנו שתקופת הקורונה הולכת להקות בנו ככה חזק, הבנו שהסיטואציות באינטרנט הן ככה נפיצות. זאת אומרת, אנחנו יכולים
למצוא חניכים שהם נפגעים מכל העניין הזה של של הפיגועי אינטרנט, אני קוראת לזה, והחלטנו בתור תנועה לפתוח סיירת ביטחון, סיירת אינטרנטית, כן, סיירת ביטחון ככה שתשמור על החניכים. כמו משפר אזרחי כזה שעוברים בלילות. בדיוק, משפר אזרחי רק באינטרנט. וואו, נכון. באינטרנט, בוואטסאפ, ברשת. אבא שלי היה במשפר אזרחי שהייתי ילדה הולך בודק את זה. זה משמר אזרחי של 2020. אז ככה כינסנו את כל הרכזים שלנו, עשינו ביחד עם העובדת סוציאלית של התנועה מן הכשרה, מה זה אומר, מה נכון, מה לא נכון, מה זה בעצם פיגוע רשת, ואחר כך הרכזים העבירו למדריכים את הפעילות, קבלת השונה, מה לעשות בסיטואציה שבה הם רואים פגיעה בוואטסאפ, תמונה אינטימית שנשלחה בוואטסאפ או ברשת, בפייסבוק, והבנו שאנחנו בעצם הקדמנו את המכה, כי במהלך תקופת הקורונה, במהלך החודשיים שבהם לא הייתה פעילות בסניפים ובעצם הפעילות עברה לרשת, כן היו, היה צורך להשתמש באותם סיירים, באותם סיירת ביטחון, אותם חניכים שפעלו בתוך סיירת ביטחון, ומצאנו שבאמת הדברים האלה עזרו, זאת אומרת, הם יספרו אותו הסיפורים האישיים שבהם הם נתקלו, אבל הבנו שבעצם נגענו בנקודה שהיא מאוד מאוד רגישה, וגם ידענו איפה להתמודד ואיך להתמודד עם הדבר הזה. אני עדיין, זה נשמע מצוין, אבל בפועל אני לא יודע איך זה עובד, מה זאת אומרת סיירת? אני רואה סיירת אדם שומר על איזו שכונה, הוא בקשר בשן ג' עם אקדח, רובה, ומצקל שני איזה חס ושלום מחבלים. מה זה סיירת שיימינג? הסיירת ביטחון זה, אנחנו המדריכים, כל הזמן שומרים על הקשר שלנו עם החניכים שלנו. כל הזמן דואגים לראות מה שלומם, איך הם. אני יכול לתת את הסיפור שלי שקרה לי. אני מדריך קבוצה של 22 ילדים כיתה A בסניף מודיעין, ומה שקרה זה שיש ילד שפחות מחובר לקבוצה, בקבוצה שלי איתם, אז כולם מתכתבים וזה, ומה שקרה זה שכשהוא הגיב, אז התחילו להקנית אותו ולדבר אליו. לא איך אתה יודע את זה? אני איתם בקבוצה. אז אתה רואה את זה? אני רואה. כן, אוקיי. ודבר ראשון, אני פניתי לילד שהקניתי אותו, אני כל הזמן דואג לו, יצאנו איתו, אנחנו השכבגיסטים, יצאנו איתו לשחק איתו. סליחה, אבל מה זה שכבגיסטים? שכבה בוגרת. סליחה. אני לא יודע, אני לא מוכר את כל הרשת הזאת. כן, אז יצאנו איתו ושיחקנו איתם, והראינו להם שאנחנו אחים גדולים שלהם בעצם. והילדים שהקניתו, עשינו להם פעולה, והראינו להם שזה לא בסדר, שזה לא דברים שעושים. וככה בעצם אנחנו מממשים את זה, ככה, זה הסיירת ביטחון. יפה, יש לך גם איזשהו סיפור ככה, מתוך הסיירת? כן, אז זה גם מה שקרה זה שיש לי ידידה מאוד טובה שלי בסניף, ויותר מדי פעולות בזום, היא לא הגיעה כי אנחנו עושים פעולות בזום בתנועה, ושאלתי אותה בוואטסאפ למה היא לא באה הרבה פעמים לפעולות, כי זה חשוב לנו שהיא תבוא. והיא סיפרה לי שהיה לה חבר, והם נפרדו מאוד, בריב מאוד גדול, וחלק מהדברים שהם עשו זה שהם פרסמו אחד לשני תמונות מביכות שלהם. ובסופו של דבר, כנקמה נקרא לזה ככה, החבר שלה לשעבר שלח לחברים שלו את התמונות, והחברים שלחו לחברים, ובסופו של דבר, היא גילתה דרך חברה שלה שהיא לא סיפרה עליה את זה, שזה אומר שהמעגל חברים היה מאוד גדול שסיפרו לו, והיא הייתה מאוד עצובה, מאוד בדיכאון, ואני הבנתי שמאוד חשוב לומר לרכז, לרכז שלנו של הסניף, פניתי לה ואמרתי לו את מה שקרה לה, דיברנו עם ההורים שלה, דיברנו איתה, פנינו לגורמים של משטרה, עובדים סוציאליים. עד כדי כך. כן, וככה טיפלנו בזה, כי מאוד חשוב לנו... איך טיפלתם? המשטרה הגיעה למקור וחיסלה את התמונות? דיברנו איתם, כי בכל זאת זה תמונות שמופצות ברשת, זה קשה מאוד לחסל את זה, מה שנקרא. וכשדיברנו, אז דיברו עם הנער, פתחו לו תיק. ולפחות, אמנם יישאר לצלקת, אבל לפחות פעלנו כמה שיותר מהר לפני שהיא הייתה עושה לעצמה משהו. עד כדי כך? כן.
הסכנות הן מאוד מאוד גדולות, במיוחד שזה בני נוער והפעילות היא לא פרונטלית, זאת אומרת, זה רק בעצם ברשת. יכול להיות שהיום הצערות שלנו הן יותר ברשת מאשר בחיים עצמם? אמרת שפעם הייתה סיירת ביטחון ברחובות, אז היום הרחובות עברו לתוך הרשת. זאת אומרת, יש לנו איזה עולם וירטואלי, שבעצם הכל קורה שם, ועכשיו צריך להעביר את כל ההתייחסות רק לשם, כי אנשים נמצאים שם ולא בחוץ בדשא. כן. לא מסוגל, פעם מהקחים כדור, הולכים החוצה, היום עושים לחדר, זוכרים את הדלת. היום יש את הפורטנייט ואת כל המשחקים האלה. ספרי לי, מה זה הפורטנייט הזה? זהו, שאני, אתה יודע, אני לא... אתה יכול לספר לי מה זה הפורטנייט? כן, הם... משחק שמשחקים בו עד איזה 100 כזה, משתתפים אונליין, והם צריכים להרוג אחד את השני עם כל מיני נשקים עזועים. צריכים כאילו להגיע למקום הראשון, זה המטרה. להרוג את השני עם נשקים עזועים? לצבור נשקים מהשטח ודברים כאלה, כן. יפה, מעורר. ריגוש. כן, כן, מאוד מנגש. מה אתה אומר? אז בקיצור, אתם פה קיבלתם את המשימה לנסות קצת לשמור על הרשת. כן. אנחנו מוגדרים כסיירת של תנועות הנוער, תנועת נוער לאומי ביתר, הסיירת של תנועות הנוער, אז אמרנו איך אנחנו עכשיו הופכים את היותנו סיירת, והופכים את זה באמת סיירת בהתאם למצב, בהתאם למצב הקורונה, שבו אנחנו לא רואים, לא ראינו, פיזית את הילדים, ואיך אנחנו מעבירים את זה בעצם לרשת, איך אנחנו פועלים וממשיכים את הפעילות שלנו ושומרים על הביטחון של הילדים. תספרי קצת על עצמך, עד כמה את מפיגה, מאיפה את בחיים, זאת חדורת אמונה. בת 27, אני בכלל אחרי התואר בהנדסת תוכנה, אבל בחרתי תחום החינוך. המשכתי לתנועה בתור רכזת, ואנחנו תנועה משפחתית אחת גדולה. וזהו, עד להנהלת התנועה. כל הכבוד, אנחנו מצדיעים לכם, תשמרו עלינו, על הילדים שלנו ברשת, ואנחנו רק נודה לכם מעומק הלב על האפשרות וההשפעה הגדולה שאתם עושים. כל הכבוד הרבה שבאתם. ועכשיו לאתנחתא קומית. תוכנית הסאטירה לטמה, המשודרת בערוץ בימי חמישי, הציגה תיעוד בלעדי מחדר החקירות של המשטרה לכאורה, בהקשר לתיקי ראש הממשלה נתניהו. כך זה נראה. נרחפץ, מאיה נרחפץ. מה עכשיו אתם רוצים ממני? מה אנחנו רוצים ממנו? שמעת, דנינו? שמעתי, פקד לוי. אני חתמתי על כל מה שביקשתם שאני אגיד על ביבי, למה עוד פעם? ביבי, אתה בא לעבוד עלינו, חפץ, אה? ספר לנו הכל על אוחנה. אוחנה? מה, אלי אוחנה? אל תעשה מאיתנו מטומטמים, חפץ. אני לא אכפת לי, אבל דנינו הוא רגיש. אבל מי אתה מדבר? אמיר אוחנה. אמיר אוחנה? לא מכיר אותו בכלל, בחיים לא פגשתי את הבן אדם. מכיר, לא מכיר, בוא תחתום לי פה שאתה טעמת איתו שוחד. היית צריך להעביר כסף לכהן, אתה נהיה עד מדינה, חוזר הביתה לאישה ולילדים. מי זה כהן? על מה אתם מדברים בכלל? מי זה כהן? שמעת, דנינו? למה כל פעם שאני בא רגוע לעבודה, מישהו בא לעצבן אותי? למה? אבל מי זה כהן? דנינו, תזכיר לו מי זה כהן. הספיקו לך הפשפשים בפעם הקודמת, חפץ, אתה רוצה את הראש שלך עוד פעם במרק בצל? אבל אני בחיים לא פגשתי את אמיר אוחנה, תאמין לי, אני... תביא לי את הזרטות שלך עכשיו. תביא לי את הזרטות. אני אחתום, אני אחתום. הוא יחתום, דנינו, הוא יחתום. תחתום לי פה. יופי. ופה תחתום לי שחתמת על ההודעה מרצונך החופשי. נו, ניר חפץ, מה קשה, אה? לא קשה. אתה בחור טוב, אתה. תודה. גם אתם. כן, המפקד. מה? לא התקדמנו עם החקירה לשגריר הסיני. מה זה? אין עדים? מה? עכשיו מה? נרחפץ! מה יהיה נרחפץ? ספר לנו הכל על השגריר הסיני. איזה שגריר סיני? איפה לחתום? השבוע הגיש חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד הצעת חוק לציון הפרעוד, פרעות ביהודי עיראק בזמן מלחמת העולם השנייה. השבוע הגיע חבר הכנסת את תוכניתה של יערה זרד המקדמת את המודעות לאירועים מזה זמן רב. שלום לאופיר כץ, הליכוד. שלום, יערה, אחר צהריים טוב. ספר לנו על הצעת החוק שהגשת.
לפני שאני אספר על הצעת החוק, בעניין הזה אני פשוט חייב לפרגן לך, כי את נושא שאת מקדמת את זה, לא רק בראשון ובשני. ככה בתוכנית שלי להביך אותי, לא צריך. לא, ממש משפט, ממש מקצתו אפשר. לא רק בראשון ובשני ליוני. זה שייך לכולם, זה באמת שייך. לא רק בראשון והשני ליוני, את כל השנה דוחפת את זה, מעלה את זה למודעות, ואת גם מצליחה בעניין הזה. בעזרת השם, שנעשה ונצליח. נכון. אז הפרוד, אתה יודע מה, פתחתי עם זה את השידור, צריך להגיד, היום גם פורסם בישראל היום, שלא נעשו מחקרים מטעם מדינת ישראל, לא הוקצה בעצם מימון לגופים שחוקרים, ולא נעשה מחקר. אני משייכת את זה בעצם לכל מה שנעשה דרך המפלגה הנאצית, שהזרועות שלה הגיעו גם לעיראק. וצריך להגיד, פרעות הפרוד, יומיים הטבח ביהודי עיראק, בחג השבועות של שנת 1941, ומה לעשות שהציבור הישראלי פחות מכיר. בתקופתי, בתקופתנו, לא למדנו על זה בבית הספר, היום טיפה יש יותר מודעות במערכת החינוך. היום אתה אומר, אתמול הגשת את הצעת החוק, היום אתה אומר, בוא מדינת ישראל צריכה לתת יום זיכרון. מדינת ישראל צריכה להכיר במה שהיה שם. וכרגע, אני חושב שמי שלא בא מבית עיראקי, אני את הסיפורים מכיר מסבתא שלי. מהבית. אני אמנם קץ, החצי השני שלי זה עובדיה. אז אני מכיר את מה שהיה שם. עובדיה. עובדיה. היא סבתא שלי, ושאני משחזר, אני, כמו שאת אומרת, במערכת החינוך אצלנו, שאני הייתי תלמיד, לא נתקלתי בזה בשום מוסד של המדינה, שבעצם סיפר או אפילו הזכיר את פרעות פרהוד. ואני חושב שאנחנו צריכים, אנחנו חייבים להעביר את זה לדורות הבאים, שידעו מה היה שם, ולכן הגשתי את הצעת החוק, לזכור את היום הזה, להנציח את היום הזה, גם במערכת החינוך שהתלמידים שלנו ידעו מה שהיה שם, וגם בכנס שיהיה במליאת הכנסת כמו ימי זיכרון אחרים, ושאנשים פשוט יכירו את זה, ידעו מה היה שם, כי יכבדו זה את הקורבנות. יכבדו את הקורבנות, ובאמת, העיראקים המבוגרים, שהם היום בני 80 ומשהו, באמת שזה הדבר היחיד שהם רוצים, שיזכרו את מה שהיה שם, שידברו על מה שהיה שם, לא מעניין אותם, יקבלו יותר, יקבלו פחות, מעניין אותם ההכרה שמדינת ישראל תכיר במה שהיה להם. אני רוצה להגיד לך ככה, אני פרסמתי בשבוע האחרון, בגלל שזה צריך להגיד, חג השבועות תאריך העברי, הראשון והשני ביוני זה התאריך הלועזי, אז יצא לנו כל השבוע לעסוק בפרהוד, ובגלל שפרסמתי ברשתות החברתיות, קיבלתי המון המון תגובות בימים האחרונים, על אנשים שאומרים, סבא שלי, סבתא שלי, ומבקשים תיעוד, ומבקשים שננציח. מה שקורה, שבאמת כמו שאמרת, מי שגדל בבית עיראקי, או מי שהיה בחברה של מבוגרים עיראקים, פשוט תמיד העדויות הן זוועתיות, תמיד זה כמו צלקת ביהדות עיראק שנטמעה בתוך עיראק, הם הרגישו ממש חלק מהמדינה, הם היו חלק אינטגרלי, הם היו קהילה מאוד מפוארת, צריך להגיד 2600 שנה, עורכי דין אינטלקטואלים, חברי פרלמנט, שר האוצר הראשון, יחזקאל ששון, רואה חשבון, היה עיראקי, רואה חשבון כמובן, והעדויות הן כל כך קשות, ומדינת ישראל כאילו, אתה יודע, אולי בשנים האחרונות, אבל כאילו לא, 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 לא שומעים, לא רואים, כאילו לא היה, כאילו מחקו פה היסטוריה שלמה, ואי אפשר להתעלם מההבדל בין מזרחים לאשכנזים. מחקו פה היסטוריה. העוול הוא באמת זועק לשמיים, כמו שאת אומרת. נעשה פה באמת דבר שמזעזע. נרצחו פה אנשים רק בגלל שהם יהודים, בתמיכה ובהשפעה של הנאצים, שבאמצעות מערכת עיתון שהם קנו, הם בעצם העבירו את כל החומרים הנאצים, וזה השפיע באופן ישיר, למרות שבית המשפט חושב שזה לא באופן ישיר, אבל לא ניכנס לזה כרגע. הם השפיעו באופן ישיר על העיראקים, וזה מה שגרם לזוועות האלה. ונכון שעד עכשיו נעשה עוול בזה שזה לא הוזכר, לא קיבל את המקום הראוי בחברה ומוסדות הישראלים, אבל אני אומר, זהו, עד כאן, מרגע זה אנחנו נותנים את המקום ואת הזיכרון הראוי. טוב, יש לו תהליך עכשיו ארוך. לא, בסדר, זה קריאה ראשונה, שנייה, שלישית. כן, אבל לא תהיה עם זה בעיה. קיבלתי היום בחברי כנסת, כולם בירכו אותי על החוק. אני חושב שיהיה לנו גם זה כיף לשמוע. גם האופוזיציה יהיו שיתמכו בחוק הזה, תהיה תמיכה רחבה. ורק מבחינת לוחות זמנים שהכנסת מחיימת לפי התקנון, זה הדבר היחיד. ושלא תתפרק הכנסת. בוא נגיד שעד שלא תתפרק הכנסת, כן. עד שבועות הבא, אנחנו כבר נהיה עם טקס ממלכתי. אני רוצה להגיד על זה משהו, אם אפשר.
דינה, התייחסות שלך? ממש בקצרה. יש דבר כזה שנקרא היסטוריה מושתקת, ואתם מדברים על זה שכילדים, לשמוע את הזקנים, את הסבתות, מספרות את הסיפורים, ואז אתה מגיע לבית ספר ואין לזה זכר. ובאיזשהו מקום זה משקף אליך מציאות כל כך, בעצם משאיר אותך בחוץ. וזה הדבר הכי קשה, כי הסיפורים קיימים במשפחה. אנחנו שומעים אותם, אני שומעתי את הסיפורים על מרוקו, אתם שומעתם את הסיפורים על, כמובן ובטח שטראומה כזאת גדולה השתקפה בצורה משמעותית לדורות הבאים, ואז אתה לא לומד על זה. דינה, למה זה קורה? למה זה קורה? כי אנחנו חיים במדינה, לדאבוני, עדיין שמנוהלת על ידי הגורמה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. כל הזמן, ואנחנו תכף, אנחנו תכף נעבור מהנושא הזה, יש עוד נושאים נוספים שאנחנו רוצים לדבר עם אופיר כץ, כל הזמן שואלים אותי, מה הסיפור שלכם? את, אומרים עליי, נגיד, גדלת בכפר סבא, חיים יחסית נוחים וזה, השם. לא משנה, ההורים שלי הגיעו מהמעברות והשיכונים, זה לא משנה. ברור. אבל שואלים אותי, אז מה היה לך חסר? ואני אגיד לך משהו, לא התלוננו אף פעם, אבל אני אגיד לך משהו. אנחנו גדלנו בפער, כי כמו שאמרת, בבית אנחנו שומעים משהו אחד, וצריך גם להגיד, זה גם מסורת, כי היום יש דיון בין יהדות לבין ישראליות במדינת ישראל, ולצערי יש פער מאוד גדול. אנחנו גדלים בבית, יש לנו קידוש, יש לנו מסורת, יש לנו מוזיקה בערבית, ויש לנו היסטוריה יהודית ממדינות ערב, ואנחנו יוצאים החוצה, ואף אחד לא מבין אותנו. אנחנו גדלים, הדור שלי גדל בפער, פער, וההורים שלי עלו ממרוקו ועיראק. זה לא, זה סבתא לסבא, אבל גם ההורים, זאת אומרת, אני הדור הראשון בארץ לצורך העניין. ועדיין את בפער, אני זוכרת את הפער הזה כחוויית הילדות שלי. נגיד לך משהו, ההגמוניה הישראלית היא מכתיבה לנו מה ישראלי יפה, נכון, ומה ישראלי מכוער. ועדיין, 2020, אנחנו בצד המכוער. וזה אחד הדברים הכי, זה שינוי שהוא בעצם מלחמת תרבות באיזשהו מקום. לחלוטין. זהו, התוכנית שלנו הגיעה לסיומה. סיכום שבועי, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא עם מיטב הקטעים ששודרו כאן אצלנו בערוץ 20. תודה רבה ושבוע טוב.